וילך בלעם רים בלק, ויבואו קריאת חוצות, ויסבח בלק בקר מצון, וישלח לבלעם ולשרים אשר איתו, ויהי בבוקר, ויקח בלק את בלעם, ויעלהו במות בעל, וירמישם קצה הרם, ויאמר בלעם אל בלק, בני לי בזה שבעה מזבחות, ואכן לי בזה שבעה פרים ושבעה אלים, וירס בלק כאשר דיבר בלעם, ויעל בלק ובלעם פרוויל במזבח, ויאמר בלעם לבלק, התייצב על עולתך ולך אולי יקרא עמוני לקראתי ודבר מה יראני והגעתי לך, וילך שפי ויקר אלוקים אל בלעם, ויקר אלוהים אל בלעם, ויאמר אליו את שברת המזבחות ערכתי בעל פרוויל במזבח, וישם אדוני דבר בפי בלעם, ויאמר שוב אל בלק וכה תדבר, וישוב אליו והנה ניצב על עולתו הוא וכל שרי מואב, וישא משאלו ויאמר מן ארם ינחני בלק מלך מואב מהררי קדם לך עלי יעקב ולך זועם הישראל מה עקוב לא כבו לא כבו אל ומה יזרום לא זרם אדוני כי מראש צורים הרנו מגברות אשורנו ומגברות אשורנו הן העם לבדד ישכונו בגויים לא יתחשב ממעבר עפר יעקב ומספר את רובע ישראל דמות נפשי מות ישרים אותי אחריתי כמוהו ויאמר בלק, ויאמר בלק אל בלעם, מה עשית לי לקוב אויבי, לקחתיך והנה ברכת ברך, ויען ויאמר הלא את אשר ישים עמוני, אשר ישים אדוני, בפי אותו ישמור לדבר.